הזדקנות העור נקשרת בתודעה שלנו לקמטים, אבל בפועל זה הרבה יותר מזה. כולנו ראינו את הפגמים הללו שקשה להגדיר אותם, אבל אנחנו יודעים שהם הופכים את העור לבוגר הרבה יותר מגילו הביולוגי. כולנו כמובן היינו רוצים לשפר את הסימנים האלו. אז עד כמה אפשר לשפר את מרקם העור הבוגר ולהצעיר את המראה שלו? על כך נשוחח בפינתה מדע עור עם דוקטור רונית שגב, ביולוגית, חוקרת עור ומנכ"לית ובעלים של ביופורם. מה העניינים? ברוכה השבה, מה העניינים? מעולה. מה שלומך? אז בואי נדבר רגע, רונית, על סימני גיל שאפשר לשפר בטיפול ביתי פשוט. מה כדאי לנו לדעת על זה? אוקיי, אז אחד מסימני הגיל הלא מחמיאים, כאילו שיש אחד שמחמיא, אבל נקרא נקבוביות פעורות של הגיל הבוגר, באנגלית aging pores, שבדרך כלל מייחסים את זה לצעירים, כן, עם עור שמן, נקבוביות פעורות, אבל גם בגיל בוגר יכולים, עם הזמן, יכולות להיפער נקבוביות חדשות, או נגיד אם היו נקבוביות מהגיל הצעיר, הן מתרחבות יותר, זה נראה פחות אסתטי. אז אם באמת מדובר על גיל צעיר, בואו נתייחס גם אליהם. אז כל תכשיר עם חומצות אלפא הוא אלפא בטא הידרוקסי, 10% בערך מסביב לזה, יכול להיות טוב לבעיה הזאת. ואם העור שמן מאוד, אפשר גם שהוא כולל קצת רטינול. ונחזור לגיל הבוגר. אז בגיל הבוגר הראייה שלנו היא שונה, אנחנו מסתכלים כבר על עוד סימני גיל. בדרך כלל העור כבר לא שמן, ויש בו עוד סימני גיל, ואנחנו רוצים איזשהו הרכב שינצח כמה שיותר בעיות אסתטיות. אז באמת שם אנחנו ניתן חומצות הידרוקסי פלוס ריכוז גבוה של רטינול, זה פתרון מצוין אחד, שימצק ויחיה ויחדש את העור, ויטפל בנקבוביות הפעורות, או שילוב של חומצה אזילאית ורטינול, וחומצה סליצילית ואזילאית. חובבות הטיפוח מכירות את המרכיבים, הם נמצאים בהרבה חומרים, בהרבה מוצרים, והם מגובים מדעית, והם שכיחים. וזה שילוב מנצח שגם כן פותר נקבוביות פעורות, ועוד שורה של סימני גיל. חשוב לקבל את זה מקוסמטיקאית, כי בריכוזים גבוהים, זה קורה רק בריכוזים גבוהים, ואלה ריכוזים שיש אצל אנשי מקצוע. בוא נדבר על התופעה הזאת של מיליומים ששכיחה בגיל הבוגר. אז תסביר לנו בקצרה מה זה ומה עושים עם זה. אז מיליומים נראים כמו קומדונים, כי הם לבנים כאלה ובולטים, אפילו ביותר בולטים. נקודות קטנות כאלה. נכון, מלאות בתוכן, אבל כשלוחצים לא יוצא, כמו עם קומדונים, אוקיי? ואפילו קוסמטיקאית, היא יכולה לחלץ את מה שבפנים באמצעים שלה, אבל גם לא את הכל. ולכן חשוב מראש להשתמש מי שיש לה את הנטייה, במרכיבים שמראש מונעים או מצמצמים את ההופעה של מיליומים, כדי לשמור על עור שמייצר כמה שפחות מיליומים. אז מרכיבים, למשל שילוב של חומצות הידרוקסי ורטינול, כמו שאמרתי קודם, עוד שילוב מנצח, זה חומצה אזילאית, סליצילית וגם רטינול. כמו שאתם שומעים, אותם מרכיבים מטפלים בהרבה דברים, וזה מה שיפה. זאת אומרת, אם אנחנו ככה רוצים לטפל בשורה ארוכה של בעיות אסתטיות של הגיל הבוגר, אפשר לקנות מהקוסמטיקאית תכשיר שהוא מולטי, שהוא מכיל כמה מרכיבים שכל אחד מהם עושה כמה דברים, ואז אני בעצם מטפל בממש סט מלא של בעיות אסתטיות של גיל בוגר. טוב, אז בכלל, בעור בוגר, אפילו אם נסתכל על פיסת עור קטנה מרובעת, בלי לראות את שאר הפנים, תמיד נוכל להבחין מעור בוגר, מעור צעיר, נכון? נכון, לגמרי. ממש שמים קובייה ליד קובייה, ואתה מזהה מי הצעירה ומי או הצעיר ומי העור בוגר, כי באמת זה שינויים עם הגיל של איכות העור. ומרקם העור, אתה יודע, גיל, מכמוך יודע, זה לא רק מתאים ונפילת עור. המרקם עצמו מסגיר את הגיל שלנו, ועם השנים הוא הפיזיולוגיה, ההרכב, המבנה משתנים, וכתוצאה גם הנראות שלנו. וזה בר טיפול, כן? בוא נגיד שהבעיות המרקם האלה מופיעות בערך, רואים אותם בערך בגיל 40, אבל זה התחיל עוד קודם. ורואים אותם בעיקר בעורות לא מטופלים, זה חשוב מאוד, או לא מטופלים נכון. זאת ההדגשה. כי מי שמטפלת נכון בעור שלה, גם בשנות ה-50 וה-60 שלה, תראה עם מרקם חלק ועור יפה ואטרקטיבי. ואפשר לגרות גם בגילי 35, עור מוזנח ולא מטופל, שבגיל יותר גבוה ייראה בכלל מאוד לא אטרקטיבי. אז לא צריך להתייאש מצד אחד, כלומר, בכל גיל אפשר לשפר את מראה העור, זו בשורה טובה. ועדיין קל יותר למנוע מאשר לתקן, ובאמת מומלץ להגיע לקוסמטיקאית, לעבור אבחון, וכבר משנות ה-30 שלנו לקבל את המרכיבים ואת הפרוצדורות ואת הדרך שתוביל אותנו לשנות ה-50 וה-60 עם עור נהדר. דוקטור רונית שגב, תמיד מעורר השראה לגלות עד כמה המדע של העור יכול לשפר גם את המראה, גם את התחושה. אנחנו כמובן ניפגש שוב בפינה מדע עור. תודה רבה. תודה רבה.